שלום חברים, זו מפה של סוריה. סוריה היא חברה מסורתית עם היסטוריה תרבותית ארוכה. יש חשיבות למשפחה, דת, חינוך, משמעת עצמית וכבוד. טעמם של הסורים לאומנויות המסורתיות מתבטא בריקודים כמו אל סמך. הדבקה על כל הווריאציות שלהם וריקוד החרבות. טקסי נישואין והולדות ילדים הם הזדמנויות להפגנה ערה של מנהגים עממיים. ספרות סוריה תרמה לספרות הערבית ויש לה מסורת גאה של שירה בעל פה ובכתב. סופרים סורים, שרבים מהם היגרו למצרים, מילאו תפקיד מכריע בתחייה הספרותית והתרבותית הערבית של המאה ה-19. סופרים סוריים בולטים בני זמננו כוללים, בין היתר, את אדוניס, מוחמד מגהות, היידר היידר, גדה אל סמן. ניזר קבני וזכריה תמר. סלח לי, בבקשה תגיב אם אתה אוהב את סוריה. ממשיך. שלטון מפלגת הבעת, מאז ההפכה ב-1966, הביא לחידוש הצנזורה. בהקשר זה, ז'אנר הרומן ההיסטורי, שבראשו עומדים נביל סולימן, פוואז חדד, חירי אל דהבי וניהד סיריס, משמש לעתים כאמצעי להבעת התנגדות, למתוח ביקורת על ההווה באמצעות תיאור העבר. הנרטיב העממי הסורי, כיתת ז'אנר של סיפורת היסטורית, חדור ריאליזם מגי. הוא משמש גם כאמצעי לביקורת מצועפת על ההווה. סלים ברקת, מהגר סורי המתגורר בשוודיה, הוא אחת הדמויות המובילות בז'אנר. הספרות הסורית העכשווית כוללת גם מדע בדיוני ואוטופיות עתידניות, נד שריף, טליב או מרן. סצנת המוזיקה הסורית, בפרט זו של דמשק, היא זה מכבר בין החשובות בעולם הערבי, במיוחד בתחום המוזיקה הערבית הקלאסית. סוריה הפיקה כמה כוכבים פן ערבים, ביניהם אסמהן, פריד אל אטרש והזמרת לנה צ'ממיאן. העיר חלב ידועה במבשה שלה, צורה של שירה אנדלוסית שזכתה לפופולריות על ידי סברי מודלל, כמו גם עבור כוכבים פופולריים כמו סבח פחרי. כלי תקשורת. הטלוויזיה הוצגה לסוריה ולמצרים ב-1960. כששתיהן היו חלק מהרפובליקה הערבית המאוחדת. הוא שודר בשחור לבן עד 1976. לאופרות סבון סוריות יש חדירת שוק ניכרת ברחבי העולם הערבי המזרחי. כמעט כל כלי התקשורת בסוריה הם בבעלות המדינה. ומפלגת הבעת שולטת כמעט בכל העיתונים. הרשויות מפעילות מספר סוכנויות מודיעין, ביניהן שובבת אל מוחברת אל איסקריה, המעסיקות פעילים רבים. במהלך מלחמת האזרחים בסוריה נכלאו רבים מהאומנים, המשוררים. הסופרים והפעילים של סוריה, וחלקם נהרגו, כולל הקריקטוריסט המפורסם אקרם רסלם. ספורט. האצטדיון הבינלאומי של חלב. ענפי הספורט הפופולריים ביותר בסוריה הם כדורגל, כדורסל, שחייה וטניס. דמשק הייתה ביתם של המשחקים הפן ערביים החמישי והשביעי. מטבח, מטבח סורי. פטוש, סלט לחם סורי. המטבח הסורי עשיר ומגוון במרכיביו, מקושר לאזורי סוריה שמקורו של מאכל מסוים. האוכל הסורי מורכב ברובו ממאכלים דרום ים תיכוניים, יווניים ודרום מערב אסיה. כמה מאכלים סוריים התפתחו גם מהבישול הטורקי והצרפתי, מאכלים כמו שיש קבאב, קישואים, קישואים ממולאים ויאברה עלי גפן ממולאים. המילה יאברה שמקורה במילה הטורקית יפרק, כלומר עלה. המנות העיקריות היוצרות את המטבח הסורי הן קיבה, חומוס, טבולה, פטוש, לבנה, שווארמה, מוג'דרה, שנקליש, פסטרמה, סוג'וק ובקלאבה. בקלאבה עשויה מאפה פילו במילוי אגוזים קצוצים וספוג בדבש. הסורים מגישים לעתים קרובות מבחר של מתאבנים, הידועים כמזה, לפני המנה העיקרית.
זעתר, בשר בקר, טחון ומנקיש, גבינה הם מתאבנים פופולריים. את החובז הערבי אוכלים תמיד ביחד עם המיזה. המשקאות בסוריה משתנים בהתאם לשעה ביום ולאירוע. קפה ערבי הוא המשקה החם המוכר ביותר, המוכן בדרך כלל בבוקר בארוחת הבוקר או בערב. זה מוגש בדרך כלל לאורחים או אחרי האוכל. ערק, משקה אלכוהולי, הוא משקה מוכר, המוגש בעיקר באירועים מיוחדים. משקאות סוריים אחרים כוללים איירן, ג'לב, קפה לבן ובירה מיוצרת מקומית בשם אל שרק. זה הכל. תודה על ההקשבה. נא להירשם למפות הטובות ביותר ולמען אהבת סוריה. היה שלום.